שלום, אני שבית ליפשיץ מבשביל החוויה הפקת תוכן לאירועים. נסיעות משותפות ברכב המשפחתי הן חלק בלתי נפרד מהטיול. לפעמים הן ארוכות במיוחד והילדים מתקשים להסיק את עצמם. לכן, כדאי שתכירו כמה משחקי נסיעה כיפים שיעבירו את הזמן בכיף לכל הנוסעים. וגם אתם וגם ילדים תוכלו ליהנות מהם. למשל, הנה משחק זיכרון המשתף ומאתגר את כל הנוכחים ברכב. הראשון אומר, יצאתי לטיול ולקחתי פריט מסוים, למשל כובע. השני חוזר על מה שהראשון אמר ומוסיף עוד פריט. יצאתי לטיול ולקחתי כובע ומשקפי שמש. השלישי חוזר על מה שהשני אמר ומוסיף עוד פריט לרשימה. וכן הלאה, עד שכבר לא מצליחים לזכור את כל הפריטים לפי הסדר שלהם. וזו רק דוגמה אחת מיני רבות למשחקים שלא דורשים הרבה ונותנים המון בחזרה. בשביל עוד טיפים, פעילויות וחוויות מעניינות, לחצו ממש כאן.